ואז אני רואה רוסי ענק רודף אחריי. אני חושב שזה היה ליברמן, ולידו יש דוגמנית, ויולדת תוך כדי ריצה עוד ילד, ועוד ילד, ועוד ילד, ועוד ילד, ואז ביבי בא ומקייס אותי. ואני אומר לו, ביבי, ראיתי אותך, לא יפה, אתה ראש ממשלה. והוא אומר לי, זה לא אני, זה האיראנים. ואני יודע שאני צריך לעשות משהו, ואני לא יודע מה. ואז ציפי לבני בורחת, נופלת לתוך בור, יוצא ממנו הרמטכ"ל, והוא מתנשק עם מופז, ואריה דרעי מתנשק עם החברה שלי, ויש מס חדש על סקס, וארבעה חמאסניקים במדים של צה"ל זורקים עליי את זית מקרטון ואומרים לי, תשתין עליו, או שגלעד שליט חוזר לשבי. ואני מרגיש שכל המדינה מתפוררת לי בין הידיים, ואני מרגיש שאני צריך לעשות משהו, לא? אנחנו חושבים לקנות ספיקרים חדשים לאוטו.